לחרטט אותי אמא. ככה הוא פשוט צרח עליי. תפסיקי להבטיח לי שיהיה בסדר, תפסיקי, נשבר לי מהחרטות האלה. אני אומרת לך, אני לא הצלחתי לנשום, אני בחיים שלי, הילד שלי בן 11 לא צרח עליי ככה. הוא פשוט צרח עליי, תגידי את האמת, תגידי שאנחנו במצב חרא, תגידי לי שכל חודש מחדש בשבוע וחצי האחרונים של החודש לא יהיה לנו מה לאכול, רק תפסיקי לשקר שזה הולך להסתדר. זה היה פשוט מטורף, הוא טרק את הדלת, הוא השתולל, בחיים הילד שלי לא צרח עליי ככה. מה נשאר לי אם לא להיות אופטימית? מה נשאר לי? מה כבר אימי? החיים שלנו התפרקו מאז שהוא נפטר, הבית ריק. בקושי כסף לחשמל ומים, אני שורדת כל חודש מחדש. לא חשבתי בחיים שאני אבקש. תמיד ראיתי את הסרטונים האלה באינסטגרם ואמרתי, נכון שלא תכננתי למצוא את עצמי בגיל 34 אלמנה עם 3 ילדים, אבל אני אסתדר, זה לא קשור אליי. אבל זהו, אני לא מסתדרת. אני לא מסתדרת. אפשר גם להגיע לימים האלה של מלא את העגלה? לפחות לקראת סוף החודש שהאשראי כבר לא עובר.